הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת תרומה, עמודים קוף צדי ג' עד קוף צדי ה', אנחנו נמצאים באות תף קוף פייטט. אבל מן דיו, אני דממת גרמי בגינה, כי גם נדילך ראי הממנה, יהיו קורבן יורד תחותך. ועמי, בגין דמן דאשפיל גרמי בגין שכינתה, דקות שבורך הוא יונח יתעלי. והי הוא דאמר דוד, כי רם השם ושפל יראה. והנביא אמר, כי חו אמר רם וניסה שוכן עד וקדוש שמו. וגומר, ואת דקה הוא שפל רוח, בגין שכינתי. לסל קלה משפלות דילה, עטרה לרשי. אנה נחית לדיירה, אימי, ובתר דבעלה דשכינתה, נחית על ברנש. היא נחיתת מעל רשי, ויהיבת עטרה דרשה לבעלה, ונחיתת לרגלוי דמלכה, ורזה דמילה, השמיים כסאי, והארץ, אדום רגלה. תו קוף פייטט הסולם. למדנו בשיעור הקודם, שלכל אדם צריכה להיות איזושהי בינה יציבה, שהיא עולם הבא שמגנה על האדם. ועל המקום הזה של נקודת האמונה השלמה, שזה מקום אבא ואמא הילאין, או מקום עולם הבא של האדם, או איזושהי נקודה פנימית שהיא זו שקשורה לבורא כדבר שלם, על זה נאמר, במופלא ממך אל תדרוש, ובמחוסה ממך אל תחקור. כי ברגע שאתה מתחיל להטיל בהם ספק, אתה כמי שתוהה על הראשונות. ולטעות על הראשונות, אתה מאבד את נקודת הקרקע שלך, את נקודת עוגן שלך בחיים. לעתים המלכות מעלה את האדם, ולעתים היא משפילה אותו. כאשר אדם מוותר, בא לחקור בנקודה העליונה, שהוא מרים את עצמו כאילו אני יכול לחקור במופלא, אז היא משפילה אותו. ברגע שהוא מוכן לחקור למטה איך להתחבר לעליונה, אז היא מרימה אותו, למרות שהוא רואה שהוא שפל, דהיינו, מה זה שפל? שאני יודע שיש למעלה ממני את הבורא יתברך, אז אני רואה בעצמי את השפלות ואני מוכן ללכת למקום הזה. יעקב לימד את בניו שזאת היא הדבר השלם, והם צריכים להתחבר למושג זאת שהיא השכינה הקדושה. ציווה אותם שלא ירצו לעלות למדרגה שלמעלה ממנה. וזאת אשר דיבר להם אביהם. כך כתוב. אבל כסיל לא יבין זאת. מה לא יבין? שצריך לחפש את הנקודה של אמונה שלמה. כי גאוותן אומר, אני רוצה לחקור, אני רוצה לדעת כל דבר. אין דבר שלא שפיט. אין דבר שאני רוצה לקבל ככה. כי הוא רוצה עדיין לשים את עצמו, אומר הבורא, מבחינתי הוא יועץ. שיגיד מה הוא אומר, אני אחליט אם אני רוצה או לא. אומר לו, נקודה שאתה צריך לקבל למעלה מדעתך, בלי למה. למה? בנקודה הזאת יאמרו הגויים. וזה מקום שאדם צריך להעמיד עצמו. כי עמיד אדם עצמו באוהל. מדוע? שאין התורה מתקיימת, אלא במי שממית עצמו עליה. ואין מיטה, אלא עוני. ואני חשוב באמת, כמית. ופה אומר לנו, מי שהוא אני, שממית עצמו בשבילה, כמו בחינתך, רואה נאמן. כך אומר למשה רבנו, שהוא היה מוכן להמית עצמו על התורה. אז מה קורה איתו? אומר שהיא המלכות,
קורבן יורד תחתך. שנעשתה לנקודה תחת היסוד זה רמפין. שהוא ראי הממנה. ולמה? למה הוא? משום שמי שמשפיל עצמו בשביל השכינה, שמי השכינה? היא היחד. היא זאת שנקראת זאת. מי שמשפיל עצמו בשביל השכינה, הקדוש ברוך הוא, יורד עליו. יורד עליו לא במובן של הסלנג, הנה הוא יורד עליו, אלא יורד עליו, הכוונה היא, יורד האור אל האדם, והוא מקבל את ההערה השלמה, כאשר הוא מוכן להשפיל עצמו. מה זה נקרא להשפיל את עצמו? מה, בן אדם צריך להיות סמרטוט חד ושלום? לא. להשפיל את עצמו זה לומר, אני יודע שאני באתי פה לעשות את רצון בורי. הוא השלם, ואני באתי לעשות, לבטא את רצונו בעולם. ולמה הוא ולמה לא אני? פה אתה צריך להיות שפל. שפל זה אומר שכשאני עושה פעולה, אני לא עושה אותה בשביל שאני אקבל מזה את התמורה, אלא בשביל שחברי יקבל את התמורה, בשביל שהכלל יקבל את התמורה, שהקדוש ברוך הוא יקבל את התמורה. זה מאוד קשה. להשפיל ככה את הרצון העצמי שלי, הרי אני רוצה לקבל. אני רוצה לקבל לעצמי. איך אני אשפיל ככה את הרצון שלי? וזה שאמר דוד, כי רם השם הוא שפל יראה. והנביא אמר, כי חו אמר, רם וניסה שוכן עד וקדוש שמו. וגומר, ואת דקה הוא שפל רוח וגומר. שאף על פי שאני מרום וקדוש אשכון, הנה בשביל אותו שנעשה דק ושפל רוח, בשבילו, בשביל השכינה, כדי להעלותה משפלותה, לעשותה עטרה לראשו, אני יורד לשכון אימו. אבל מה ההרגשה של בן אדם שהוא צריך להעמיד את עצמו עליה? וזה קשה לו. יש הרגשה, איך אני אוותר על העצמי הזה שלי? אבל זאת בדיוק הנקודה, שאם אתה לא תוותר על פרטיותך, ואתה רוצה לעמוד כרגל נפרדת בעולם, ואתה לא מבין או לא מוכן לקבל, לא להבין בשכל, לקבל. אני פרט שבאתי לאיזשהו תפקיד יותר כללי. ואז השאלה שלי את עצמי תהיה אחרת. היא לא תהיה מה אני רוצה, למה התפקיד שלי שבאתי פה לעשות לכלל. הדרך הזאת של המחשבה, היא נותנת משמעות לאדם בחיים. גם בתור מערכת זוגית, גם בתור חברה, גם בתור קבוצה, אפילו בשיחה, שאתה מדבר עם חברך על כל עניין, תשאל את עצמך מה אני באתי לתת לשיחה. מה, באתי רק לבלוע אותו? הרי גם אני צריך לכבד את זה. שהוא בא לתת משהו לשיחה. רק אז, מתוך היחד הזה אפשר לדבר. ואחר שבעלה של השכינה, שוב זה רמפין, יורד על האדם, הוא יורד מעל ראשו, ונותן את מקום הראש לבעלה, לזירנפין. והיא יורדת לרגליו של המלך, דיינו תחת נאי שלו, המכונים רגליים, בסוד הדבר, השמיים כסאי וארץ הדום רגליים. דיינו המלכות הנקראת ארץ. אז אם בעלה של השכינה יורד על האדם, אז היא, השכינה, יורדת מעל ראשו. ויורדת לרגליו של המלך. אז היא נמצאת כאילו בינו לבין הקדוש ברוך הוא. והיא זאת שיוצרת קשר. אם אתה אדם שהקדוש ברוך הוא רוצה לרדת אליך, כי עשית את זה בשביל השכינה הקדושה, אז היא, שכינה הקדושה, מחברת אותך לקדוש ברוך. אז יש פה משחק כפול. אתה אדם, יש את הקדוש ברוך. אתה פועל בשביל השכינה הקדושה, אז הקדוש ברוך רוצה להעניק לך. ואז היא עומדת לרגליו,
כדי לייצר קשר בינך לבינו. ואם הוא יבוא אליך ישירות בלעדיה, אתה לא תוכל לקבל אותו, אתה לא תבין אותו. אתה תרגיש שזה אור גדול מדי, והוא לוקח אותך עוד פעם לנקודה האנוכית שלך, ואתה תשכח עוד פעם את הכלל. רק דרך השכינה הקדושה אפשר לקבל. כשאתה הולך למלך, אומר הזוהר הקדוש, אל תשכח את השכינה הקדושה, רק איתה אפשר לבוא אל המלך. ולכן מי שעצוב, והשכינה לא נשורה במקום של עצב, לא יכול לבוא אל המלך. שהזכר הוא מקשר לעולמות העליונים, כמו רשימת התלבשות, רואים את זה בגלגלתא וכו'. אז פה אני מבין דווקא שעכשיו הנקבה מקשרת לקדוש ברוך הוא בעניין הזה. איזה נקבה? אותו צלם של הנקבה שנקרא אמונה. זאת זה אמונה. כמו שאנחנו קונים בסוכות צלם של האמונה, ואנחנו בודקים את עצמנו לאור הלבנה, שהיא מבחינת אמונה. אבל, איך אתה אומר בברכת הלבנה, גם אם ירקדו אחרים, למה הם לא יכולים לגעת בה? לא יכולו להיגע בך, למה לא יכולו לגעת בה? כי אי אפשר לחקור אותה. אי אפשר לחקור את האמונה. כמה שאני אקפוץ, אני לא יכול לגעת בה, אז אני אומר, תראה, את מהירה, אני רואה את ההערה שלך, אני לא יכול לגעת בך, אני מקבל על עצמי את האמונה הזאת. ואם אתה מקבל את זה על עצמך, אף אחד לא יכול להזיק לך. גם ככה, כך גם אחרים לא יוכלו להזיק לי. בכלום. אם אני מקבל על עצמי את האמונה, אני מקבל על עצמי את הכלל, זה שומר עליי. זה עיקר ברכת הלבנה. שאני מקבל על עצמי את האמונה של אותו חודש. ואם קיבלתי על עצמי את האמונה, אני נכלל בה ועושה את העבודה של אותו חודש. ואני צריך להרגיש שהיא מהירה לי. אנחנו עושים את זה אחרי 7 ימים, שהיא מבחינת המלכות. עוד תף קוף צדי. עוד תף קוף צדיק. דמיומה דייר התברנש נשמעת, כלילה מיקוד שבריך ושכינתה, מה אישה אתה התקרי בן? אמר אחת טענה, וכי מהו יומה דייר התברנש נשמעת, כלילה מיקוד שבריך ושכינתה, התקרי ברי מנלן, מה יקרא? אמר דוד בספר תהילין, הספרה על חוק השם, אמר אליי, בני אתה, אני היום ילדתיך. מיום שיורש האדם את הנשמה, שהיא כלולה מהקדוש ברוך הוא ושכינתו, משעה היא נקרא בן. אם לא, מה הוא נקרא? עבד. בנים אתם להשם אלוקיכם. ואם אתם בנים, אתם צריכים לרשת את הנשמה. היא ירושה לכם. רק לפעמים נותנים לאדם את הירושה, אבל שמים לו איזשהו אפוטרופוס. ולא נותנים לו את זה. למה? כי הוא קטן. עד שהוא יגדל, אז נותנים לו את הנשמה. כשאדם הוא קטן ויתנו לו את הנשמה, הוא לא יוכל להתעסק בו, הוא יקלקל אותה. יקלקל את כל הנכסים שהוא צריך לרשת. לכן שמים לו אפוטרופוס, עד שיגדל. אבל כל יהודי, ירושה לו נשמה. ומשעה שזוכה בה מגיל י' ג', וכל אחד יש לו את הגיל י' ג' שלו, יש כאלה שמגיעים לגיל 70 והם עדיין לא הגיעו לגיל 13. משעה היא נקרא בן. אמר תנא אחד, וכי מיום ההוא שאדם יורש נשמה, כלולה מהקדוש ברוך הוא ושכינתו, יהיה נקרא בן? שואל, מאין לנו זה? מכתוב, על זה שאמר דוד בספר תהילים, אספרה אל חוק השם, אמר אליי, בני אתה, אני היום ילדתיך. מתי? שזה נוהג בכל אדם בשעה שמשיג הנשמה. אם לא משיג את הנשמה, הוא כאילו עוד לא נולד. אבל מה, הוא יהודי, נכון? הוא נולד לעולם הגשמי, יכול להיות שאפילו מקיים תורה ומצוות, אבל אם אין לו השגה רוחנית, הוא עוד לא ממש נולד, כי הנשמה עדיין לא מהירה בו. לעתים, היא מהירה בו, ואחר כך הוא הולך לישון.
ואומרים לו, מנסים להעיר אותו, ראובן, ראובן, התעוררה בך נשמה, אבל לפעמים הוא עייף, הוא ישן. והוא לא רוצה לקום. מושך את השמיכה עוד פעם, אומר, כן, כן, אני יודע, אני כבר קם, ולוקח לו כמה שנים עד שהוא עוד פעם מתעורר. האדם צריך לזכור, אני בטוח שלכולכם הייתה, היו חוויות חזקות, בהרגשה, יש בורא בעולם, יש משהו חזק, אבל אנחנו רואים שחיי היום-יום שלנו דוחפים אותנו לכל מיני מקומות אחרים. צריך להתעורר. גם מי שהשיג כבר נשמה, זה לא ערובה שהיא תמיד תהיה איתו. כי המצב של קטנות, הנה המצב הקבוע, ואנחנו נמצאים במצב של עולה ויורד. וכדי להשיג את הנשמה, זה לא השגתי פעם אחת, זה לא כוס שהלכתי לחנות, קניתי ועכשיו יש לי את הכוס, זה כמו מכונית מרוץ. אני, עם הידיים האלה, רגע אחד אני עוזב ואני מתהפך. אני כל הזמן צריך להיות בתשומת לב שיש לי את אותה תודה. רגע אחד אני מאבד אותה, אני רדום. צריך להעיר אותה עוד פעם. לעתים להתעורר יותר קשה מאשר להיות בקשר. אין לנו ברירה, לפעמים אנחנו ישנים. כדי להביא משם חומר גלם מהשינה, ועוד פעם להיכנס לעירות רוחנית ולפעול את הדברים. בבקשה. הרב, אם אפשר קצת לפרט את הרעיון של ההשגה הרוחנית, איך אני יכול להבחין בזה? או למה בדיוק אני צריך לשאוף? איך אני אגיד לך? אתה יכול לספר לי מה זה? תנסה לתאר לי, נגיד אני עכשיו עיוור, ואני מבקש שתתאר לי מה זה צבע ירוק. תנסה. אני לא באמת אוכל, איך אני יודע, אבל לאן נכוון את עצמי? איך אני יכול לדעת לכוון את עצמי? ואם אני עכשיו עיוור ולא יודע צבע ירוק, איך אני יודע לאן לכוון את עצמי? אז אני מציע לך לעשות איתי משהו אחר. מציע לך ללמד אותי, להביא לי כל מיני סמי מרפא. ללמד אותי איך להיות אדם יותר פיקח שרואה. ואחרי שאני אראה, אז תראה לי מה זה צבע ירוק. לא רעיון? אם אני אבין את זה, אולי זה רעיון יותר טוב. לא צריך לספר לראות. לי, לראות איך אני יכול להיות פיקח. תגיד לי, למשל, תרפא את העיניים, תעשה, שים את הידיים ככה בעיניים, תראה מסך שחור, תרפא אותם, משהו קפוץ בהם, אתה לא יודע לה צריכה לראות כמו שצריך, כשאתה פותח אותם, אל תפתח אותם, אלא רק תרגיש את האור דרך האפפיים, רק תפתח אותם, תסגור חזרה, ואל תסכים לראות מה שאסור לראות, ואל תיפתח לאור בבת אחת, ותתחיל לסכל רק על דברים טובים ותצום מיד את העיניים. תלמדתי כל מיני תרגילים לעיניים, עד שאני אוכל לראות. ואחרי שאני אוכל לראות, אז תראה לי מה זה צבע ירוק. כי אין טעם שעכשיו תראה לי מה זה צבע ירוק. בוא תבוא לבן אדם, ישן, תראה לו, אתה רואה? צבע ירוק. הוא לא רואה, ישן. קודם צריך להעיר אותו. השאלה אם הוא מסכים להתעורר. אז אם תלמד אותי תרגילים לעיניים, איך אני אפיקח, ואני אסכים לקבל אותם, אז תוכל להראות לי מה זה צבע ירוק. עכשיו תלמד אותי איך להראות לך מה זה השגה. צריך יותר ללמוד על זה, לקרוא על זה, לראות... לא, לא. תגיד לי ככה, הרב, אני מציע שקודם תלמד אותי איך להיות בן אדם פיקח, איך לשכלל את עצמי, איזה מסגרות לעמוד, איזה פעולות לעשות, ואני צריך לקבל את זה. ואחרי שאני אעשה את זה ואני אהיה פתאום פיקח, אז תראה לי מה זה השגה. עכשיו אל תראה לי, הרב, כי אין טעם. כי אני מלכוב אוכל, אני כמו אדם ישן, אני לא יכול לראות. שאלה אם אתה תקבל מה שיגידו לך. זה השיטה. תף קוף צד י' אלף. תף קוף צד י' אלף. אמר לו בוטינה קדישה, ראי המאמנה, מהי היום ילדתיך? אלא בגינך אמר דוד ברוח קודשה, אני היום ילדתיך, הן עוד היום גדול, בהו דעית מרבה, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה. אנת קיימת בשכינתה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, דהיינו גופה,
בכל נפשך, דהיינו נשמעת. דחמש, שמהן איתלה, נשמה, רוח, נפש, חיה יחידה. ובכל מועדך, בכל מאמון דילך. קודש הבריך ושכינתה, לא יזוז מנח בכל אילן. אמר לו, אמר הקדוש, רבי שמעון אומר למשה רבנו, היה מספיק שיאמר, אתה בני שילדתיך, אלא אומר לו, בשבילך אמר דוד המלך ברוח הקודש, אני היום ילדתיך. מה זה אני? שיגיד, בני, אתה שילדתיך. מה זה אני? אני היא השכינה. זה דיברנו כבר מספר פעמים. מה אמרנו בזה? כל אחד אומר אני. יכול להיות שכולם אומרים אני, כולם מתכוונים לו אותו דבר. אז אמרנו שאני זה השכינה, זה אני המשותף. זה השכינה הקדושה, שכל אחד הוא בא לבטא איזשהו חלק בשכינה הקדושה. כל מי שאומר אני, כל מי שאומר אני, מתכוון לאותו דבר. כולם אומרים אני וכולם מתכוונים לאותו דבר. אבל אף אחד לא יכול להגיד אני במקום האדם עצמו. ומזה אנחנו לומדים שתי תובנות. תובנה אחת, שכשאתה אומר אני, אתה בכלל לא מתכוון לגוף שלך, אתה מתכוון לשכינה הקדושה. תובנה שנייה, שזה רק התפקיד שלך להגיע אליה, לקבל אותה באמונה. כי רק אתה יכול להגיד את זה. אני לא יכול להגיד עכשיו על לירן אני. לא יכול להגיד על משה אני. אני יכול להגיד רק על אני אני. ואני הזה, כשאתה אומר אני ואני אומר אני, אנחנו מתכוונים לאותו דבר. ומה מתכוונים? לשכינה הקדושה. ומה ההטעיה? כשאני אומר אני, אני מתכוון לפרטיות שלי. אבל זה שקר. כי איך יכול להיות שאנחנו אומרים את אותה מילה ומתכוונים למשהו אחר? כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לקישקע שלך ואני אומר אני לקישקע שלי? לא יכול להיות. מה, העברית כל כך מבולבלת? אם שנינו אומרים כיסא, שנינו מתכוונים לאותו דבר. אז למה אם שנינו אומרים אני זה לא אותו דבר? זה כן אותו דבר. אז הוא אומר לנו הזוהר הקדוש, אני היא השכינה. אבל הצד הטבע הרגיל של הרצון לקבל, נותן לי הרגשה שאני זה הכל. אין אף אחד, אני חשוב. רק אני זה, אני הפרטיות שלי, זה מה שיש בעולם. וכולם צריכים לעבוד בשבילי. אז זו מילה מאוד יפה אני. אומר לו רבי שמעון בר יוחאי, לכן אמר דוד המלך, ברוח הקודש, אני היום ילדתיך. שאני היא השכינה. היום, הורה יעמם לה, שהיא תפארת, שכתוב, הן עוד היום גדול, באותו שנאמר בו, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, ועל כן נקרא יום גדול. אולי אפשר להגיד כך, יש יום ויש לילה. והיום הוא דבר המאיר, הוא צד הזכר. שום בחינת משה רבנו. יום גדול, שזה נקרא היום, בהיה ידיעה, זה משה רבנו. אתה קיימת בהשכינה ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, דהיינו הגוף. שהלב הוא מלך הגוף. ובכל נפשך, דהיינו אותה נקודה של הנשמה, כי חמישה שמות יש לה, לנשמה. נשמה, רוח, נפש, חיה יחידה. ובכל מאודך, דהיינו בכל הכסף שלך. דהיינו הכיסופים שיש לך. הקדוש ברוך הוא ושכינתו אינם זזים ממך בכל אלו. ולכן, בשביל מה אומר את זה למשה? למה משה? כי משה קיבל את הבחינות של מנורה, שקלים והחודש,
שזה ראשי תיבות משה, שזה, הוא קיבל את האמונה, הוא סוד האמונה השלמה. לכן הכל נמצא בו. תו קוף צעדי ב'. תו קוף צעדי ב'. אנט חשב דאפילו הוו כל אל מנתחות רשותך. הווית יאיב לה כמל שכינתה בקודש הבריחו. אולם לך עליה בשכינתה על כל מננן דאו מן דאלמה. ולוותר לסל כלה ושכינתה. בדיוק הנדילך כלילה מכל מידות תבין. בכל אלמין ובמשריין נילאים ותתאין ועל כל ישראל. אתה חשבת שאפילו היו כל העולמות תחת רשותך, היית נותן אותם בכדי להקים השכינה והקדוש ברוך הוא ולהמשיך אותו בשכינתו. להמליך אותו בשכינתו. על כל הממונים של אומות העולם. ואחר כך להעלות אותו ושכינתו. הצורה שלך כלולה מכל מידות טובות. ובכל העולמות ובמחנות מלאכים העליונים והתחתונים וכל ישראל. למה הוא זכה לזה, משה? אז אומר לו, שלא רק היה מוכן להמית את עצמו, אלא גם עם כל העולמות, כל חמדות העולם, היה תחת רשותו, היה מוותר עליהם כדי להקים את השכינה הקדושה. יש כאלה לא מוכנים לוותר אפילו על מה? על מקום מגורים, על המכונית, על הבלורית, על העגיל. כל אחד, בנקודה הפרטית שלו, שבזמן מסוים נראית לו כדבר חזק. אבל הפלא שאחרי שהוא מוותר על הדבר, הוא רואה מה הייתי צריך את זה, כמו ילד קטן שלא יכול לוותר על הגולה שלו בעת המשחק. אבל אחר כך הוא רואה, לא הייתה חשובה. על משה רבנו אומר, כך אומר רבי שמעון בר יוחאי, שאפילו כל העולמות תחת רשותו, הוא היה מוכן לוותר עליהם בשביל השכינה. ולכן הוא זכה. להיות רואה הנאמן, הוא זכה לאותו מקום של אמונה שלמה שיש בה הכל, ששומרת מכל דבר. דף קוף צדי ג'. דף קוף צדי ג'. מחשבה טובה, הקודש הבריך הוא מצפה למעשה. בתר דאנט ברי, על כל דחשב למרח, יקוים על ידך ולא תזוז מיני לאלמין. אלא תהיה בדיוקנה בחולה. ואת בגלותה גלניס בבני נשא. ואת מעל מדע. שליחה לקוד שבריחו לממר מילין אילן קדמך. ואנה מצווה מיני. דלה למזז מנח בכל עת ושעתה. דאנט באה. אנט וכל תנאים ואמוראין דמטיבטן קום אשלים פיקודין דמרח. ממש סוד של התגלות גדולה של רבי שמעון בר יוחאי. אומר, מחשבה טובה מצרפה קדוש ברוך הוא למעשה. מאחר שאתה בנו, שאתה בנו, על כל שחשבת בשביל אדונך, יקיים על ידך ולא תזוז ממנו לעולם, אלא שתהיה בצורתו בכל. ואתה, בזמן הגלות, אתה נעלם מבני אדם, והם לא מרגישים את סוד האמונה השלמה הזו. ואני, מעולם הזה, הנני שליח של הקדוש ברוך הוא, לומר דברים אלו לפניך. ואני מצווה ממנו שלא לזוז ממך בכל עת ובכל שעה שאתה רוצה. אני וכל התנאים והאמוראים של ישיבתנו מבקשים לך, קום ואשלם מצוות אדוניך. דהיינו, בואו תיגל אותנו. אתה בעל הבית, אומר לו. אתה האמונה, הרי הוא לא מדבר אל משה הפרטי. זה נראה כמו ציור כזה, הורית הנשמה, דיבר איתה. הוא מדבר אל מדרגה, שהיא נקראת מדרגת האמונה השלמה. את מדרגת האמונה השלמה הוא מבקש. לכל אחד
יש את המשה הפרטי שלו. ואת המשה הזה הוא צריך למשוך לנפשו ולהגיד את מה שרבי שמעון בר יוחאי אומר. הוא צריך להגיע למדרגה של רבי שמעון שבו, ולהיות יכול להעריך ולהגדיל ולהוקיר ולדעת שיש בו נקודה כזאת שנקראת משה רבנו, שהיא אמונה שלמה שמכיר בה שהיא הכל, שהיא זכתה להכל. זו נקודה שמוכנה למסור את נפשה להכל, והוא שם אותה מעל ראשו, הוא אומר, אני פה, לא רק בשביל לומר את הדברים האלה, כדי להיות תמיד לפניך, פה בעולם הזה. שלא לזוז ממך בכל עת ובכל שעה שאתה רוצה. מה שאמונה תגיד לי, ככה אני אעשה. אני נתון לה. אני לא חוקר אותה. אני לא אומר לה מה לעשות. אני פה בשביל לעשות רצון האמונה. זה הגילוי הגדול שרבי שמעון מגלה באמונה השלמה. הוא אומר לו, קום ואשלם מצוות אדוניך. תגיד לי מה אני צריך לעשות. כל מה שתגיד אני עושה. הגילוי הגדול הזה של מציאות כזאת, היא מאפשרת גם לאדם להיות בן להשם יתברך. לזכות באותה מנורה שקלים והחודש, שזה מדרגת משה. כל פעם אנחנו מאותגרים מחדש לזה. מאמר ועשו אהרון. תו קוף צעדי ד' פתח ואמר, ועשו אהרון עצי שיטים. ספר תורה עמוד עד אמצעית. אהרון דילה שכינתה, מבית ומבחוץ לצפנו. לקוד שבריך ובשכינתה הוא מלבר ומלגור וכול אחד. מה דלה ואחי באהרון דהי אלמה? דהורייתא מלגור מין אחד, ואהרון מין אחר. דה בכתיבה דיו ודה עץ מצופה זהב. דוודאי הורייתא חביבו מכולה. הדה עוד הכתיב לא ירחן הזהב וזכוכית. מאמר ועשו אהרון. מאמר חדש, עד לפה הבנו תקילה משכן באופן כללי. דיברנו בעיקר על המנורה, עכשיו עוברים לאהרון. פתח ואמר, ועשו אהרון עצי שיטים. ספר תורה הוא עמוד אמצעי, דהיינו זירנפין. הארון שלו הוא השכינה. מבית ומבחוץ תצפנו. היינו הקדוש ברוך הוא בשכינתו, שמחסת אותו מבחוץ ומבפנים. הקדוש ברוך הוא בשכינתו הכל אחד. מה שאין כן בארון שבעולם הזה, שהתורה שמבפנים הוא מין אחד, והארון הוא מין אחר. זה בכתיבת דיו, וזה עץ מצופה זהב. ודאי תורה חביבה מכל. זה שכתוב, לא יארכנה, זהב הוא זכוכית. הקדוש ברוך הוא, מצד האמת, השכינה היא גם מטרה על ראשו, וגם משמשת אותו מבפנים. גם מלמעלה, או גם מבחוץ וגם מבפנים. גם מצד המעשה וגם מצד ההרגש הפנימי. האמונה סובבת את כל תפיסת הקדוש ברוך הוא שבנו. שלא יאמר אדם, אני פועל רק מבפנים או פועל רק מבחוץ. בארון שבעולם הזה, אנחנו לא חווים את זה כך. אלא התורה שמבפנים היא מין אחד, והארון הוא מין אחר. ואתה לא מצפה אותו, ולא רואים לכאורה את הקשר ביניהם. אנחנו רואים שהתורה היא כתובה בדיו, והעץ, הארון, הוא עץ מצופה זהב. והתורה שכתובה מבפנים, שהיא בתוך הארון, שכתובה שחור על גבי לבן, היא חביבה מכל. ולכן האדם צריך לראות שהתורה היא פנימית, שרק אחרי שהוא ישיג אותה, הוא יראה שהיא גם בחוץ. לפני שאדם משיג את התורה,
היא לא יכולה להעיר בחוץ. מה זה בחוץ? ברצון לקבל. היא יכולה להעיר רק ברצון להשפיע מבפנים, ועדיין לא ברצון לקבל. עדיין לא התיקון יכול להיות רק בלהשפיע באמנת להשפיע, ולא ברצון לקבל באמנת להשפיע. יש לנו הטעיה, כאילו שהשכינה והקדוש ברוך הוא זה שני דברים. הם באמת נובעים ממקור אחד, מדבר אחד. כשאנחנו מסתכלים דרך העולם הזה, אז יש לנו תפיסה מוטעת. כאילו זה שני דברים. והוא בא ואומר לנו, תראו, בעולם האמת זה אחרת. התורה, שזה מבחינת התפארת, והמלכות, יש בהם אחדות, הם נובעים ממקור אחד. זכר ונקבה ברע. ואם נבין זה, אנחנו נסכים להביא אותם לאחדות. כרגע אנחנו רואים אותם כשני דברים. אבל באמת במקורם, הם דבר אחד. עוד תו קוף צד יהיה. אתה רוצה לשאול? בבקשה. בהמשך, כאילו, מה שהוא כותב פה, לא ירחן הזהב וזכוכית. לכאורה, מה הקשר בין זהב לזכוכית? זה דבר מאוד יקר וזכוכית דבר מאוד זול. מה שאנחנו רואים, שמצפים את זה בזהב וזכוכית, זה רק לתת לזה את החשיבות שיש לנו היום. אבל באמת העץ בטבעו, והדיו, והקלף, והדיו, שהוא זה שנותן לנו את החוכמה שבתורה, הכל הוא אחד. כי גם הדיו בא מהעץ. וברגע שאנחנו לוקחים גם את הדיו שבא מהעץ, והדיו והעץ הם אחד, ואנחנו מצפים את זה בזהב, זה רק כדי לשמור על המקום הזה עד שנהיה מוכנים ונראה שהכל הוא אחד. זה רק ציפוי. מה שאומר זהב וזכוכית, איפה ראינו זכוכית? מה? נכון. שמה שאנחנו עכשיו נצפה, את הארון בזהב, ואפילו שיהיה זך ביותר, יהיה כמה שצריך קראת, אני לא 24, זה הכי הרבה. 24 קרן, אז זה עדיין לא שווה את הנקודה הגבוהה הזאת של העץ עצמו. אבל כרגע העץ אצלנו לא כל כך חשוב, אנחנו חושבים שזה נבדל מהתורה. לכן זה נראה לנו כשני דברים נפרדים. עוד תף קוף צדי היי. ומסית רעך, אפילו באי אלמה, אך זה לכל אחד, דיו ועץ, דדיו מתפוחים, והתעבידו בעץ אינון, ועוד דיו חם מלבר, וחיבר מלגו. הכי אינון מראה תורה וחכמים, וחמים באי אלמה דאיהו לבר, שפירים באו אלמה דאתה דאיהו מלגו, ובגינדה דיו לשנה דיו לעבד, להיות כרבו, דיו יוד ידו. חוכמות הונה ודעת, דקתה ברנש בידו, בדיו. עוד תף קוף צדי ה. ומבחינה אחרת, אפילו התורה והארון שבעולם הזה, מראה שהכל אחד דיו ועץ. כמו הקדוש ברוך הוא ושכינתו. הם דבר אחד. אנחנו עושים אותם לשתיים ועושים אותם לנפרדים. קידיו נעשה מתפוחים, שהם עץ. דהיינו מעפצים, נמצא שהספר תורה, הנכתב בדיו, הוא מן אחד עם הארון שהוא עץ, שזה סוד קודש בריחו ושכינתה. וכל מה שאנחנו עושים זה כדי להביא את עצמנו לראות שהם דבר אחד. איך אנחנו אומרים לפני שאנחנו עושים מצווה? לשם ייחוד קודש בריחו ושכינתה. כדי להרגיש את האחדות ביניהם. ועוד, מה? ועוד, דיו, היינו האותיות, הוא שחור מבחוץ ולבן מבפנים. וכך הם בעלי תורה וחכמים, שהם שחורים בעולם הזה שהוא מבחוץ, והם יפים בעולם הבא שהוא מבפנים. זו הסיבה גם שהם הולכים בשחור. מבחוץ, הדתיים הולכים בשחור מבחוץ, לא בברוד, בשחור,
והם יפים בעולם הבא. דיין הולכים עם לבנים, ושחור מבחוץ, דוסים כאלה. אבל מה, כאלה שחורים, נראה שחור לא יפה. אבל זה הרעיון. שהעולם הזה מבחוץ הוא שחור, עד שלא נתקן אותו. ומשום זה, דיו, הוא לשון דיו לעבד, להיות כרבו. דיו הוא אותיות, ואותיות ידו. הרומז על חוכמה בינה ודעת, שהוא סוד י' ו' ד'. כשאדם כותב בידו בדיו, לא פירוש את זה, יש בזה הרבה, במשפט האחרון יש הרבה מאוד סודות, לא מספר לנו חבל, יש בזה הרבה מאוד דברים, אבל עיקר הדבר שנראה, שהדיו, הוא נובע, הוא אחד עם התורה, כמו אותיות פורחות באוויר, זה אותה תורה שניתן לנו דרך האותיות. היא ניתן לנו כרגע על אור. למה היא ניתנה על אור? שואל יוחנן. כדי לומר לנו שכרגע אין לנו שמחזיק אותה, אלא דבר חיצוני, דבר הבהמי שבנו. והוא דבר חיצוני. אבל לעתיד לבוא לא צריך את האור, והאותיות, את האור לא צריך. והאותיות יהיו כמו פורחות באוויר, ואדם מחזיק בהם בלי דבר המחזיק בארץ. זה כבר בחינות נשגבות. שאלה ראשונה. מדוע משה רבנו לא ככה, סליחה. כיצד השכינה מקשרת בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם, ובאיזה מצב זה מתקיים? שאלה שנייה, ממתי נקרא האדם בן? ומדוע, ומה נקרא טרם היותו בן? שאלה שלישית, מהו שכתוב היום ילדתיך? לכאורה היה מספיק שיאמר בני אתה. בני אתה שילדתיך. מהו היום, אני היום ילדתיך. כן, זו השאלה. הלאה. תיקנת? שאלה רביעית. תאר את הגילוי של רשב"י את סוד האמונה השלמה כפי שמופיע בעוד תו קוף צדי ג'. שאלה חמישית. מה ההבדל בין תפיסת התורה בעולם האמת לתפיסת התורה בעולם הזה? ולפי זה, מהו האתגר של האדם? שאלה שישית. מהו הסימן לכך שבעלי תורה וחכמים הולכים בשחור בחוץ ולבן בפנים? עד כאן היום. תודה רבה.